מדווחים על אירוע ירי בבני ברק. נשמעו קולות של ירי ברחוב דיזינגוף, יש נפגעים. אב ובנו נרצחו אחר הצהריים בפיגוע ירי בכפר הפלסטיני חווארה. ירי באבו סנאן שבצפון, 4 נרצחים. מספר הנרצחים בחברה הערבית הוא 156. כל זה חלק מהנשקים שנתפסו בתקופה האחרונה, זה רק חלק. זאת אומרת, יש עוד הרבה מאוד נשקים שאין לנו פה מקום לפרוס אותם. תסתכלו טוב בכמות האדירה של כלי הנשק האלה שנתפסו בניסיונות הברחה לישראל. יש כאן אקדחים, רובים, שטגנים, וזה רק קצה קצהו של הקרחון. תן לי הערכה, כמה כלי נשק לא חוקיים מסתובבים? מדובר בעשרות אלפי כלי נשק, זה הפך להיות ספורט לאומי. תהיה מוכן, תהיה מוכן. תשכים אותה לרצפה, זה רמדו. תביא את היד, שרמוטה. יותר מ-40 אקדחים, רובים, הכל בשווי של מיליוני שקלים. גורם במערכת הביטחון מעריך שכל לילה מתבצעות 2 הברחות נשק לישראל. הנשק הזה מזין את קרבות השליטה ביהודה ושומרון, את הטרור וגם את הפשיעה שיצאה משליטה במגזר הערבי. אנחנו עלולים להגיע למצב שיהיו מקומות שיהיו כמו הפאבלות בברזיל. המשטרה לא נכנסת לשם. בסיפור הזה יש כסף גדול, ביקוש שזועק לשמיים ואין בו גבולות. כל מי שדיברנו איתו מבין שהקו האדום כבר נחצה. אנחנו נצטרך לגשר על פערים שהצטברו במשך שנים, וגם יהיה רע לפני שיהיה יותר טוב. לפני 2 נפגש בכיר בשב"כ עם מקור שלו במגזר הערבי. איש השב"כ ביקש להבין עד כמה חמורה הבעיה, כמה נשק לא חוקי מסתובב במגזר. המקור השיב לו, אם תעלה מטוס עם מגנט ענק מעל אום אל-פחם, כל העיר תתרומם באוויר. אז מה, נרדמנו? תראה, נרדמנו, אולי זו מילה חריפה מדי, אבל אם עשינו כל מה שצריך, התשובה היא כנראה שלא. שלום בן חנן, המכונה שאוקת, שירת בשב"כ 27 שנים. רוב התפקידים שלו היו ביהודה ושומרון. יש מעט אנשים שמכירים כל כך טוב את השטח, והשטח מלא באמל"ח מוברח. אנחנו מדברים על שנים של הצטיידות בלתי נגמרת. גם של ארגוני טרור, גם של אנשים פרטיים. הנשק בחברה הפלסטינית הוא גם סמל סטטוס. הוא גם כלי להגנה עצמית. הוא גם כלי לפתרון סכסוכים מקומיים. והוא גם כלי ואמצעי חשוב מאוד בטרור. ולכן כל מי שרוצה לצבור כוח והשפעה מצטייד בנשק. לב ליבה של תעשיית הברחות הנשק נמצא בשטחים. בראש הפירמידה עומדים הסוחרים הגדולים. תחתם מנהלי ההברחה שנמצאים בקשר עם המקבילים בצד הירדני, ממנו מוברח הנשק. עצר לפני הגדר, כנראה מחכה לתזמון. את ההברחה עצמה עושים מבריחים פשוטים. מרים משהו. עד כמה המנגנון הזה יעיל? אמל"ח שמוברח מגיע תוך 24 שעות לסוחר מרכזי שמעביר אותו מיידית לסוחרי משנה. יש בריחה, ירד ימינה, בורח דרומה. תוך 48 עד 72 שעות הנשק כבר נמסר למזמין או נמכר בשוק. מי שמביא היום נשק, הוא יודע שיהיו לו קונים? בוודאי. אם היית מאפשר לי לעשות את הדבר הזה בצורה חוקית, הייתי עושה מזה עסק מצוין. אם אתה רוצה לפתוח חברה משותפת, זה הזמן לעשות את זה. גם בארגוני הטרור למדו כמה יעילה המערכת הזאת, והם הבינו שהם לא צריכים לבנות תשתית הברחה נפרדת. אם אני עכשיו יש לי מיליציה, ואני פונה לחמאס, חמאס כבר לא צריך להביא לי נשק, הוא רק אומר לי, קח צ'ק, קח כסף, את הנשק כבר תקנה לבד, כי אתה יודע מאיפה להשיג. טרור מבוזר, עולם רשתי, שגר ושכח. וכולם
לכולם, תהיו מוכנים. אופנוע 2 רוכבים עליו, יקינטון לכיוון הנקודה, עד אליך 22. 23 צא לחסימה, 23 צא לחסימה. רומח לא לעזוב אותו, רומח כל הזמן עליו. לכולם יש פעל, יש פעל. בחוד החנית של הלחימה בהברחות האמל"ח ניצבת יחידת מגן של המשטרה. זאת הפעם הראשונה שהיחידה מאפשרת לתעד את הפעילות שלה. עדיין זה בריחה בנחל לכיוון מערב, 30 ו-20 דולר. קדימה, שלכם, יש לכם גם את הרגלים מרומח. כל הכבוד לכולם, עבודה יפה, מעצר ותפיסה של הסחורה, כל הכבוד לכולם. הלוחמים שלה פיתחו יכולת מבצעית גבוהה וגם יכולת נוספת. הם פיתחו סבלנות אינסופית. לוחם ביחידת מגן צריך להיות אדם שמוכן לסבול את הקור של המדבר ואת החום של המדבר לאורך ימים ולאורך שבועות. מבריחים יכולים להגיע לנקודת הברחה, וכשמשהו לא ייראה להם, לשבת באותה נקודה או באותו אזור במשך ימים שלמים, עם קצת קמח, קצת מים, עם קופסת סיגריות, ולחכות, ולחכות, ולחכות. תחנות מגן, כאן אחד. רונן כלפון הוא מפקד היחידה. ואם יש רגע אחד שבו הוא הבין כמה קריטית המשימה שמוטלת עליו ועל אנשיו, זה היה במבצע שומר החומות. שומרי החומות היה פה מלחמה אחת גדולה. אני הרגשתי כמי שבוגר לבנון וכמי שבוגר איו"ש בצבא, הרגשתי כאילו הבאנו לפה את ג'נין ואת שכם. אם בפעם הבאה שקורה אירוע בסדר גודל כזה, כל מי שיכול להוציא גם אמל"ח, יוציא גם אמל"ח, אז כנראה ששומר החומות 2 יכול להיות מערכה מסדר גודל אחר, והעניין הזה הוא רק עניין של החלטה. בחזרה לאימון הלילה. פול! ככה זה נראה בשטח. באחד המבצעים של היחידה החלו לעקוב אחרי חקלאי ערבי-ישראלי שהייתה לו גישה למטעי התמרים הנושקים לגבול הירדני. הוא הופעל על ידי סוחר פלסטיני. במשך שבועות עקבנו אחרי אותו חקלאי. הוא ירד מהאוטו? תוך כדי זה שהוא מטפל במטעי התמרים, הוא ניגש לכיוון נהר הירדן, לקח משם 2 תיקים והכניס אותם לתוך הרכב שלו שהיה עמוס גם ככה במלא תמרים. בזמן בא לצאת, אז כבר שם סגרנו עליו, חסמנו אותו. יש לך משהו שלא צריך להיות באוטו? בטוח? איך? רק תמרים? כל מה שיש באוטו שלך? בוא נעשה. מה יש בתיקים האלה? תוציאו את זה. תוך הרכב הוצאנו 2 תיקים מאוד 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 כבדים, וכשפתחנו אותם נדהמנו. קודם כל אתה תעצור להברחת נשק. עוד, הנשקים לא נגמרים. בסופו של דבר אנחנו סופרים 62 אקדחים ונשק ארוך. תחשוב כמה פיגועי טרור, כמה אירועים פליליים אפשר לעשות עם ה-62 נשקים האלה. אנחנו אחרי פעילות לילה במחנה פליטים עקבת ג'אבר לסריקות אמל"ח וגם לעצור מישהו שמתעסק עם אמל"ח. מצאתם? לא מצאנו את האמל"ח, אבל אנחנו לא מוותרים. אריאל ברבי הוא מפקד גדוד אריות הבקעה. אנחנו בדרך לגבול הארוך הזה שנמתח לאורך 425 קילומטר ומגודר ככה.
רק בשנים האחרונות נוספו כאן אמצעים אלקטרוניים וכוחות משמעותיים יותר למשימה של מניעת הברחות. אנחנו בשפך הירדן לים המלח. הנקודה האחרונה, הסופית, הדרומית ביותר של נהר הירדן. זה אזור שהוא יותר מורכב להברחה בגלל המכשול הטופוגרפי, אבל ברמת העיקרון, מבחינתנו הכל בא בחשבון. אבל תגיד רגע, אני אשאל אותך שאלה כנה. כמה אתם תופסים? לא מעט, ואני חייב להגיד לך שאין 100%, כי כמו בכל דבר בחיים, אני לא יודע מה שאני לא יודע. הנשק שמגיע לישראל מקורו בהתפרקות של המזרח התיכון. הוא יוצא מסוריה, מעיראק ומלוב, ועושה את דרכו לירדן ומשם אלינו. אקדח שנקנה בירדן ב10,000 שקלים ימכר בשכם ב40,000, ובשטח ישראל כבר יעלה 55,000 שקלים. M16 נקנה ב35,000 שקלים, בג'נין הוא ימכר ב70,000, ובישראל ב100,000 שקלים. הביקוש גדול מההיצע. פעם קראו לאזור הזה ארץ המרדפים. מכאן נכנסו המחבלים במלחמת ההתשה. היסטוריה חוזרת, משכתבת את עצמה. אז אנחנו ממש כאן בארץ המרדפים, איפה שהלכו קודמנו. עכשיו אנחנו רודפים אחרי אמל"ח. אנחנו בדרך לפעילות מבצעית על הגבול. לפי ידיעות מודיעיניות, יש חוליית מבריחים שממתינה כבר כמה שבועות להזדמנות. מי שמוביל את הצוות המבצעי זה איציק. כל התנועה היא תנועה חשוכה, בלי אורות. קח ימינה חזק ותעצור. אנחנו בנקודת פריקה, מוכנים לתנועה רגלית, רק תאשר. יאללה, אז רשאי, תתחילו תנועה. הגדר, תסתכלו, הגדר פה 10 מטר ממכם. אנחנו צריכים לזכור שהאנשים האלה חמושים, ויש מצב שכדי לברוח מאיתנו, הם עלולים לפתוח באש. אנחנו כרגע ממתינים למבריחים שיגיעו. עכשיו יושבים ומחכים, זה המשחק פה. שהם לא יראו אותנו ואנחנו נראה אותם. כמה שיש להם מוטיבציה, לנו יש יותר. תראה איזה שקט, אתה בעצמך. נהנה מהנוף ומהשקט. זה שקט מטורף. כן. לפעמים זה כיף עם כל העמולה שיש לך. ומה, יושבים שעות? שעות גם ימים יכול להיות. בכותרות הכל יפה, נתפסה הברחה, כמויות. אבל אם היו באמת מבינים שאחרי כל הברחה כזאת זה שעות וגם ימים... חם. סביר עכשיו. עכשיו נעים דווקא. בלילה כיף. אבל היתושים מפרקים אותך. לכל לקוחות טנדר פתוח, לא מזהים צבע, ולפי מה שהתצפיות מזהות אנחנו רואים אותו נעים אורות. ביי, כנסו לעמדות שם. חבר'ה, אני מזכיר, אם לא רואים מעברה, אם לא רואים שחלוף, אין נגיעה, לא נוגעים בהם, אין מעצר. תרדו נמוך. חולף אותנו ביגו, לבן פתוח. יש שם יש פריקה. ציפור, לא לאבד אותו, תיכנס זום אין כמה שאתה יכול, אל תזוז ממנו. הטנדר הזה לא היה של מבריחי נשק. המערב מתקפל. הם יחזרו שוב לקרב המוחות הזה. מאז שהשב"כ בפנים, יחד עם צה"ל והמשטרה, נרשמות לא מעט הצלחות. אם לפני 3 שנים תפסו בגזרה הזאת 120 כלי נשק, בשנה שעברה נתפסו למעלה מ-500. אבל השטח כבר מוצף בנשק לא חוקי. מה עושים? קודם כל צריך לבוא ולהגיד שזה לא ייפטר בהרף עין. גם אם זה לא פופולרי, וגם אם זה יכול לפגוע בך בסקרים. זה ייקח שנים, זה יהיה קשה, אף אחד לא יתנדב לעשות את הדבר הזה, אף אחד לא ימסור את הנשק הזה מעצמו, וכן, יכול להיות שגם יהיו פה קרבות וגם ישפך פה דם. ארץ טובה שהדבש בעורקיה, אך דם בנחליה, המים נוזל. ארץ המרדפים שוב סוערת. נחושת, אבל צביה ברזל.
גם הלילה מישהו ינסה להבריח נשק. אבל בסוף המסע הזה הבנו משהו נוסף, והוא הכי מטריד. זה לא רק שישראל מוצפת בנשק לא חוקי, אלא שהתקבלה החלטה להשתמש בו. נגד כוחות צה"ל, בפיגועים, בקרבות ברחוב הערבי ובחיסולים בעולם הפלילי. האנשים שהבטיחו לכם משילות רואים את הגופות נערמות ומאשימים אחרים. האקדח שהופיע במערכה הראשונה כבר יורה ללא הפסקה.